שלום ושבת שלום לכולם ולכל מי שמנוי ורשום לבית חב"ד וירטואלי ביוטיוב. לחיים, לחיים ולברוכה. ההתוועדות הזאת וכל ההתוועדויות שעשינו לפני זה וכל ההתוועדויות שבעזרת השם אנחנו נעשה אחרי זה כאן בבית חב"ד וירטואלי, כולם יהיו מוקדשים לרפואת שרבת יהודית חיה ויצחק בנידה. לחיים, לחיים ולברוכת. אז ההתוועדות הזאת זו התוועדות מאוד מיוחדת. למה? מה כל כך מיוחד בהתוועדות הזאת, וכמובן גם בסבת הזאת שאין בין סבתות אחרים. אז הסבת הזאת יש שתי דברים מיוחדים. אחד הדבר הראשון זה שמחר בבית כנסת כולנו ביחד נגמור את ספר ויקרא. שבספר הזה מדובר על כל הקורבנות, ונתחיל מחר בצהריים את ספר במדבר, ועם הספר הזה ניכנס לשבועות. ואם כבר הזכרנו את סבות, אז הסבת הזאת זה סבת מבורך עם חודש סיוון. ובפרשת בחוקותיי כתוב בתורה ככה: אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו, אז יוסף אז נתתי גשמכם ביתם, אז יוסף בעולם וטוב בעולם. אבל אם אנחנו כאן פסולים, לא נעשית, לא נקיים את התורה ואת המצוות, אז יהיה רע בעולם. מה יהיה רע? ב
בבי אתה מבטיח, אני מאמין. בבי אתה מבטיח, בבי אתה מבטיח, אני מאמין. אני מאמין, אני מאמין, אני מאמין. באמונת אלוהים, בבי אתה מבטיח, בבי אתה מבטיח, אני מאמין. ואף על פי שאתמם, אם כל זה אני מאמין. עוד פעם אני חי בלבוכה. אז ההתוועדות הזאת זה גם עשרת התעוררות על מה שהיה לפני שבוע. שבוע היה ל"ג בעומר, וגם על ל"ג בעומר עשינו התוועדות בבית חב"ד. אבל חוץ מ ל"ג בעומר, של"ג בעומר זה יום שמח, קרה משהו עצוב. מה? 45 בני אדם נפטרו בל"ג בעומר. ועשרת התעוררות הזאת עכשיו, שאנחנו עושים עכשיו עשרת התעוררות לכבוד כל 45 הרוגים, אנחנו מכוונים את זה שההתוועדות הזאת תהיה גם כן לעילוי נשמתם, שיהיה להם מלאת נשמה. יצר די אחד של רבי שמעון. אז בעשרת התעוררות הזאת אנחנו חייבים דחוף להתעורר. תתעורר, תתעורר, כי אתה נמצא בכל שחזק. תתעורר, תתעורר, כי אתה נמצא בכל שחזק. איי, איי, איי. תתעורר. תתעורר, תתעורר, כי את
אתה נמצא בכל זכר, אתה כתורר, תתורר, כי אתה נמצא בכל זכר, אדוק. עוד פעם, תתורר, תתורר, כי אתה נמצא בכל זכר, אתה תתורר. תתעורר, כי אתה נמצא בחוסך חזק. עוד פעם. תתעורר. תתעורר, כי אתה נמצא בחוסך חזק. תתעורר. תתעורר, כי אתה נמצא בחוסך חזק. עוד פעם. ובתוודות הרי נוחמות, זה עוד פעם בידית, אז נוחמות תתעורר, תתעורר, קלפתנים נמצא בכל שלך, רק תתעורר. תתעורר, כי אתה נמצא בכל שלך, רק נוחמור, תתעורר. עכשיו לאט, לאט, תתעורר, תתעורר, כי אתה אתה נמצא בחוסך חזק. תתעורר, תתעורר, כי אתה נמצא בחוסך חזק. אני צריך להתעורר אותה זאתי. הנה אתה בשבילנו. למה בעצם סופרים כל יום ספירת העומר ולא שומעים מוזיקה ולא מתחתנים ולא מסתפרים? כי בזמן הזה בין פסח לסבות, 24,000 תלמידים של רבי עקיבא נפטרו. ולמה הם נפטרו? כי לא היה להם כבוד אחד לשני. מה זאת אומרת? אז רבי אומר, מה זה אומר? שכל אחד הבין את הדעה של רבי עקיבא, כמו שהוא מבין. והוא דיבר על זה עם החבר שלו. והחבר שלו אמר, זה לא נכון. הדעה של רבי עקיבא, זה כמו שאני חושב. ואז הם רבו. ואז הם נפטרו, לצערנו, ובגלל זלן עושים את כל המנהגי הבלות האלו. אז בואו ננגן עוד פעם את התתעורר. תתעורר,
תתעורר, כי אתה נמצא בכל שחד, תתעורר. תתעורר, כי אתה נמצא בכל שחד, תתעורר. תתעורר, כי אתה נמצא בכל שחד, תתעורר. תתעורר, כי אתה נמצא בכל שחד. אז אנחנו צריכים להתעורר על עצמנו, להתעורר. הרבי מתי שאשתו התעלקה בכל בית משפט טוב שממחת, אז הרבי אמר שצריך ואחי תן אל בו. מה זה אומר? זה אומר שצריך לעשות פעולות טובות ומעשים טובים לעילוי נשמת כל מי שנהרגו באסון הזה. ו... ההתוועדות הזאת חוץ מזה שזה גם עצרת התעוררות וגם התוועדות נגמר תנשת התעררות המיוחדת הזאתי ואת ההתוועדות המיוחדת הזאתי בתקווה שכל אחד ייקח על עצמו החלטה טובה לעילוי נשמת כל 45 אנשים שנפלו בוונסבי נגמור את ההתוועדות המיוחדת בתקווה גדולה שעוד אפילו לפני סבות אפילו נזכה כולנו ביחד להתוועד עם הרבי בעיר הקודש שזה בירושלים ובהר הקודש
שזה בהר הבית, ובבין המקדוש השלישי, ותכף מיד ממש, לחיים, לחיים ולברוכה.